כן יש לך יום הולדת וזה הזמן לומר לך כמה את מושלמת עם הסבתא ואישה כל כך אוהבת וגם יפה וצעירה פשוט כוכבת ואיך את מספיקה מתי עם פעולות שונות בכל דקה עבודה ספורט תחביבים ומשפחה את העולם את מנהלת בשמחה עכשיו אנחנו מודים לה מודים לה שרים לה שרים לה רוקדים לה רוקדים וזה לה וזה הזמן להגיד לך את אהבה גדולה שלנו כי בלעדיי ונותנו את כל משפחתך עוטפת ולאושרנו הדורגת כי אין כמוך שנטל שלנו שמחברת בין כולנו אצלך תמיד פתוחה הדלת אז איזה כיף שיום הולדת אז לכבודך נחגוג נרקוד ואחלים לך רק אושר וכל ברכה שנברך מגיעה לך ביושר עובדת מנגנת מתאמנת עגבניות קונה גם תמיד אוכלת היא צמחונית זה לא סון רק מוצרלה וירקות ירוקים בלי הפסקה היא ממחזרת תמיד זה כאן כאן אותי לוקחת תמיד מהגן גן לך אני אומר מקרידה מוכר אני כל כך אוהב אותך עכשיו אנחנו מודים לך